שלום לכולם, כאן דוקטור עברי בוניס, אני מרצה בחוג ללשון העברית באוניברסיטת חיפה, והיום אני רוצה לדבר על תופעה של פעלים שבמהלך חייה של העברית המקראית, כלומר העברית של כל תקופת המקרא, תקופה של בערך 1000 שנים, על תופעה שבמהלך התקופה הזאת פועל מסוים עבר מבניין אחד לבניין אחר, ובדרך כלל המעבר היה מבניין קל לבניינים אחרים, והיום אנחנו נסתכל על הפועל נחה, נ"ח ה' או נ"ח י', ועל המעבר שלו לבניין הפעיל, ועל העקבות שהמעבר הזה השאיר בתוך המקרא, ואיך אנחנו בתור חוקרי עברית מקראית קדומה מתחקים אחר השינוי הזה. בסוף ההרצאה אני גם אפנה לספר שמכיל סקירה של פעלים שונים שמראים את השינוי הזה, את המעבר הזה מבניין אחד בעיקר קל לבניינים אחרים. טוב, אז איך אנחנו נעשה את המחקר הקטן שלנו? אני נכנס פה, כפי שאתם רואים, לאתר דיקטה, אתר מצוין לחיפוש במקרא, מחליף בהרבה מהשימושים את הקונקורדנציות. האתר הוא search.dicta.org.il, ואני אקליד נ"ח ה' ואני כמובן אלחץ Enter. מה שאנחנו רואים פה הוא תוצאת החיפוש של כל מה שמתאים לנ"ח ה', אבל אנחנו רוצים ספציפית את הפעלים מהשורש נ"ח ה' או נ"ח י'. צורה אחרת לומר את אותו דבר. אז מה שאנחנו צריכים לעשות הוא ללכת פה למשמעויות ומילים נרדפות, ולהוריד את בחר הכל ולבחור רק את נחה ורב. ועכשיו קיבלנו את כל התוצאות של השורש נ"ח ה' שבהן הוא משמש כפועל. בואו נסתכל על התפוצה, כלומר איפה אנחנו מוצאים את השורש הזה, באילו צורות. כל שורש כשהוא מופיע כפועל הוא מופיע בצורות מסוימות. הוא יכול להופיע בבניין מסוים, הוא יכול להופיע בזמן עבר, זמן עתיד, מה שאנחנו לפעמים קוראים צורת הבינוני הפועל, צורת הציווי. אז בואו נראה מה צורות הפועל שהשורש נ"ח ה' מופיע בהן. ואת זה אנחנו נעשה על ידי האפשרות למטה של הטיות. נבטל את בחר הכל, ובואו נסתכל על כל הצורות כשהפועל נ"ח ה' הוא בזמן עבר ונטיית הציווי. אז בואו נראה, זה לא עבר, אבל הנה זה עבר, נחני, זה הונחני, ציווי. המספר פה ליד הוא מספר המקרים, ההיכרויות של הצורה הונחני עם ו' החיבור לפניה. ינחני היא לא מה שאנחנו רוצים, כאן נרחיב את זה בעוד. והנה נחיתה היא צורת עבר, תנחם לא, ינחנו לא, נחה ציווי. כן, אז מה שאני עושה עכשיו, אני בוחר את כל המקרים שמתאימים לסיווג זמן עבר או ציווי. אז יש לנו הנחני, יש לנו נחם, שזה נחה אותם, ונחכה זה עבר, נחני ציווי. סיימנו את כל צורות העבר והציווי. בואו נראה. מה שכתוב פה הוא שיש לנו בערך 12 תוצאות. לפעמים זה לא מדויק, אם יש בתוך פסוק אחד פעמיים, אז זה מציין את זה כהיכרות אחת. אבל בואו נראה מה כתוב פה. יש כאן בראשית כ"ד כ"ז, ויאמר ברוך אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ואמיתו מעם אדוני, אנוכי בדרך
נחני אדוני בית אחי אדוני. אז אנחנו מבינים את המשמעות של הפועל. נחה, כלומר הדריך, כיוון אותי, ואנחנו רואים שהבניין הוא בניין קל, נחה, כמו קנה, בנה, בכה, נכון? אז זה מקרה אחד. אחר כך יש לנו בבראשית הנחני. איזה בניין זה? הפעיל. אחר כך בשמות, ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים. שוב אנחנו רואים בניין קל, נחה אותם, נכון? אז העם בסוף הוא כינוי מושא, נחה אותם, אבל הבניין הוא קל. אז יש לנו בינתיים פעמיים קל ופעם אחת הפעיל. שמות ט"ו י"ג, נחית וחסדך עמזו גאלת. שירת הים. אז 3 פעמים בניין קל בעבר עד עכשיו, פעם אחת הפעיל. ישעיהו נ"ח י"א, ונחך אדוני תמיד, והשביע בצחצחות נפשך. מה שאנחנו רואים, זמן עבר, כאן עבר מהופך, מה שנקרא עם וו ההיפוך, לפני כן שהופכת את הזמן לזמן עתיד, אבל הצורה הבסיסית היא צורת עבר, ואנחנו רואים שבצורת העבר הזאת, מה הבניין? קל. אז יש לנו בינתיים 1, 2, 3, 4 צורות עבר בבניין קל, ואחת בהפעיל. אני כרגע מדלג על צורות הציווי ומתייחס רק לצורות העבר. תהילים סמך י"א, מי נחני עד אדום, שוב בניין קל. תהילים ע"ז כ"א, נחית חצון עמך, בניין קל. תהילים ק"ח י"א, מי נחני עד אדום, שוב זה ניסוח דומה, אבל מה שחשוב בניין קל. אז אם אנחנו סופרים כמה עיקרויות יש לנו מבניין קל בעבר, זמן עבר, לפי בניינים, אז יש לנו קל זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ובהפעיל יש לנו 1. נכון, אנחנו גם יכולנו לראות את זה פה, שיש רק הנחני פעם 1. אז עכשיו בואו נספור גם את צורות הציווי, ונראה באיזה בניין הצורות האלה מופיעות. אז אנחנו יכולים פה מהסוף, הונחני, זה לא הנחני, בבניין הפעיל זה היה צריך להיות הנחני, אז לא, זה בניין קל, כמו נכה, כמו ראה, כמו קנה, אז 1, 2, הונחני באורך מישור, נחני וצדקתך, 3, נכה 4, 4 צורות ציווי, וכולן בבניין קל. אז מה אנחנו רואים עד עכשיו? שכשאנחנו מחברים יחד את צורות הציווי וצורות העבר, יש לנו פעם אחת בניין הפעיל, וכל השאר קל, שזה 11. 11 צורות מבניין קל, צורה אחת מבניין הפעיל. עכשיו בואו נלך ונבחר את צורות העתיד. סליחה, אני רואה שיש כאן עוד צורת עבר אחת, חשובה מאוד, בהפעיל שלא התייחסנו אליה קודם, הנחיתם. אנחנו נחזור אליה. אבל פה אני בחרתי בינתיים את כל צורות העתיד, כלומר כל הצורות עם אותיות איתן לפניהן. כאן יש לנו בערך 23 עיקרויות בכל המקרא, והפלא ופלא, אין אף עיקרות בבניין קל. ויישא משלו ויאמר, מן ארם ינחני ולק. אדוני בדד ינחנו. וינחם את פני מלך מואב, וינחם בערי הרכב, ועם המלך, בירושלים. וינחם בחלך, ואנחהו, נפשי ישובב, ינחני ומעגלי צדק. תנחני ותנהלני, ינחוני, תנחני. כולן, כל הצורות בבניין הפעיל, תנחם, תנחני.
וינחם, צורה עם וו ההיפוך, שמציין שזה זמן עבר, אבל מבחינת הצורה הבסיסית היא עם אות איתן, ואנחנו רואים פה שזה בניין הפעיל. וינחם, ינחם, ינחם, תנחני, תנחני, תנחה, תנחם, ינחנו, וינחם, אנחנה. מה הדבר המוזר פה? איך זה יכול להיות שהשורש הזה, באותה משמעות, מופיע בזמן עבר, וגם בנטיית הציווי, מופיע אך ורק בקל, אבל בעתיד הוא מופיע אך ורק בבניין הפעיל. בדרך כלל פעלים שייכים לבניין מסוים במשמעות מסוימת, והם נוטים בבניין הזה בכל הזמנים. כתב, ויכתוב, ויכתוב, כתוב, קרא, יקרא, קורא. יש כאן דבר מוזר, תופעה מוזרה. לזה אנחנו קוראים תפוצה משלימה. לשורש הזה מתגלה תפוצה משלימה. בזמן עבר, כמעט אך ורק בבניין קל. נטיית הציווי, אך ורק בבניין קל. עתיד, אך ורק בהפעיל. אז מה התופעה הזאת? בואו נסתכל על צורות המקור, ונראה מה צורות המקור יחשפו בפנינו. אז יש לנו צורת מקור אחת פה, וצורת מקור אחת פה. שימו לב לדבר הבא. יש לנו בספר שמות בתורה, והשם הולך לפניהם יומם בעמוד הענן, להנחותם הדרך. יש לנו צורת מקור, או מה שאנחנו קוראים בימינו שם פועל, עם למד. יש כאן, הלמד הזאת מציינת מטרה, תכלית, בשביל מה? בשביל להנחות. אבל יש אחר כך צורה מוזרה. מבחינת הניקוד הזה מתאים לבניין הפעיל, ולא לבניין קל, נכון? כי בניין קל, אם זה לקנות, לבכות, לרצות, לשתות, עם חיריק. אבל פה יש פתח. לקנותם, לראותם, לשתותם. היה צריך להיות עם חיריק אם זה היה בניין קל. אבל מצד שני, מה חסר? שהוא מבניין הפעיל, ההי. והנה בנחמיה, יש לנו מין שימוש חוזר באותה נוסחה. מה שקוראים לפעמים פרפרזה. לא שר מעליהם ביומם, להנחותם בהדרך. אז אנחנו רואים שבנחמיה יש כמה הבדלים שחלקם מוזרים. יש לנו קודם כל בהדרך, במקום הדרך, ויש לנו גם ביומם, במקום יומם. נשאיר את ההבדלים האלה בצד, אולי בהזדמנות אחרת נדבר עליהם, אבל ברור שהלהנחותם של נחמיה הוא הלהנחותם של שמות. ולכאורה בספר נחמיה קיימת ההי, ובספר שמות נשלה ההי. נשילה היא הרבה פעמים תופעה מאוחרת. לכאורה בספר נחמיה מאוחר קיימת צורה קדומה, ובספר שמות צורה מאוחרת. המשותף לשתי הצורות האלה הוא שהן מבניין הפעיל, כמו צורות העתיד שראינו. אז יש לנו כל העתיד הפעיל, כמעט כל העבר קל, הציווי כולו קל, והמקור כולו הפעיל, אבל באחת הצורות חסרה ה'. בואו נלך רגע לאותה צורת עבר נוספת בהפעיל, שהחמצתי אותה בפעם הקודמת. הנחיתם, זאת. איפה היא מופיעה? תראו, נחמיה ט' י"ב. באותו פרק כמו להנחותם. אז מבין שתי ההיקרויות של פועל בזמן עבר בבניין הפעיל, אחת מהן היא בספר נחמיה. באותו ספר שיש בו גם צורת מקור להנחותם בבניין הפעיל. אוקיי, אז מה הפתרון לסוגיה הזאת? מה שמתברר מפועל כזה, כמו נחה ופעלים אחרים, הוא שבתולדות העברית המקראית חלו התפתחויות רבות,
ואחת ההתפתחויות המוכרות היא שינויים בבניינים של חלק מהשורשים. חלק מהשורשים הופיעו בשלב קדום בבניין מסוים, בעיקר בבניין קל, ובמהלך התפתחותה של העברית המקראית הם עברו לבניין אחר, והשורש נחה, נון ח' יוד, הוא אחד מהשורשים האלה. מה שקרה הוא זה, כשרוב המקרא נכתב, אפילו בספרים הדי מאוחרים במקרא, השורש הזה עדיין היה בבניין קל בלבד. כמובן יש לנו מקרה אחד בתורה של הנחה בהפעיל, וזאת שאלה שאין לי עליה תשובה, אבל מלבד ההיכרות הזאת, כל השאר הן או בבניין קל, או צורות שהיה אפשר לקרוא אותן בבניין קל והפעיל. צורת המקור, להנחותם, היא נקראת כאן בניגוד לכתיב. הכתיב מורה לנו על קל. הכתיב אומר לנו, אין כאן ה' בכלל, זה לא בניין הפעיל. קראו לנחותם, כמו נחית, כמו נחני, לנחותם. אבל קראו כאילו זה בבניין הפעיל, והם קראו את זה עם פתח בלמד. בצורות העתיד, כמו הצורה הזאת, תנחני, היינו יכולים לקרוא אותה לפי הכתיב המקראי, שהוא הרבה פעמים חסר, במיוחד בתנועות שאנחנו קוראים להן קטנות או קצרות. בהחלט היינו יכולים לקרוא פה תנחני, כמו תקנני, כמו תראני, וכך שאר צורות העתיד. כל צורות העתיד היה אפשר לקרוא אותן, היה אפשר לקרוא את תנועת אות האיתן בחיריק, אבל קוראים בשלב מסוים, אבל קדום, ותכף אנחנו נברר בדיוק מתי לכל המאוחר היה המעבר הזה מבניין קל להפעיל, אבל מתישהו בתולדות העברית, כשהעברית הייתה שפה מדוברת בתקופת המקרא, חל מעבר של השורש הזה מבניין קל להפעיל באותה משמעות, והקוראים שקראו את התנ"ך התחילו לקרוא את הצורות שהם יכלו לקרוא בכמה דרכים, בבניין הפעיל ולא קל. בכל מקום שהם היו יכולים לקרוא בניין הפעיל הם קראו הפעיל, אבל בצורות שהכתיב לא אפשר בכלל הפעיל, כלומר צורות העבר וצורות הציווי, נותרו הצורות הקדומות בבניין קל. הצורה לנחותם נקראה כצורה בבניין הפעיל למרות הכתיב. זאת אומרת שהצורה לנחותם כבר הייתה לגמרי לא מוכרת כנראה לקוראים בשלב מסוים. הם היו כל כך רגילים לקרוא את הצורות בבניין הפעיל, כי הצורות האלה היו בלשון המדוברת שלהם בבניין הפעיל, שלקרוא את למד נון ח' ת' מ' כלנחותם נשמע להם מאוד זר, ולכן הם קראו לנחותם. מתי אנחנו יכולים להגיד שהשינוי הזה כבר קרה? האם הוא קרה אחרי תקופת המקרא או לפני סוף תקופת המקרא? מסתבר מאוד שהשינוי הזה קרה במהלך תקופת המקרא. כמו שאמרתי בתחילת ההקלטה, מתישהו לקראת סוף תקופת המקרא, בעיצומה של התקופה שנקראת תקופת העברית המקראית המאוחרת. ואיך אנחנו יודעים את זה? בגלל שתי הצורות האלה. אם אנחנו מוציאים מהדיון את הצורה הזאת בספר בראשית, שזאת באמת שאלה איך היא הגיעה לפה, ולפי גישה ביקורתית, מחקרית, היינו אומרים שזאת חדירה של צורה מאוחרת. אם אנחנו בדקנו את כל העיקרויות וראינו שכל שאר העיקרויות
בעבר ובציווי הן בקל. יש לנו צורה אחת של המקור בתורה להנחותם, שהיא בעצם גם קל בוודאות. אז היינו אומרים שהיא צורה מאוחרת, כלומר שזה היה נחני בדרך אמת, אבל אולי יש הסברים אחרים. בכל מקרה, בספר נחמיה, אם אנחנו בוחרים לפי ספרים, שתי הצורות היחידות, וספר נחמיה הוא אחד הספרים המאוחרים ביותר במקרא, בספר נחמיה שתי הצורות היחידות של השורש הזה, הן בבניין הפעיל בוודאות בצורות שקודם לכן כמעט שלא הופיעו בהפעיל. קודם כל צורת העבר, זה הדבר המובהק, נכון? פה באופן מובהק צורת הנחיתם היא צורת הפעיל, וגם צורת המקור היא הפעיל, אנחנו רואים בוודאות את ההי. מה אנחנו יכולים להגיד בזה? אנחנו מניחים שהרובד האותיות של התנ"ך הוא מאוד שמרני, ושההבדל בין ספר נחמיה לספרים המוקדמים יותר במקרא, שבספר נחמיה יש לנו צורות הפעיל מובהקות, ולפני כן יש לנו הפעיל רק שזה יכול להיות גם קל, כלומר בעתיד ובמקור להנחותם. שוב, משום שההנחה שלנו היא שרובד האותיות הוא מאוד שמרני, המסקנה המסתברת ביותר היא שלפני שספר נחמיה נכתב, המעבר הזה של נחה מקל להפעיל, וכנראה היציאה משימוש של נחה בקל, כבר קראו באופן גורף, נחה בהפעיל כבר הפך להיות שגור לחלוטין, עד כדי כך שעכשיו כשסופר בא לכתוב ספר ספרותי, חיבור ספרותי גבוה, הוא כבר לא ישתמש בכלל בקל, הוא ישתמש רק בהפעיל, ובאותו זמן שהדבר הזה קרה, הקוראים התחילו לקרוא את צורות נחה, שהיה אפשר לקרוא אותן כהפעיל, בבניין הפעיל. גם כשמהשיקולים שאני דיברתי עליהם, ברור לנו שמדובר בכמעט כל הצורות בבניין קל. אם כך, כשאנחנו בסופו של דבר משחזרים את הצורה של הפועל הזה בשלב הקדום, אז אנחנו צריכים להגיד שלאורך רוב תקופת המקרא, צורות כמו תנחני בכלל לא היו בבניין הפעיל, הן היו בבניין קל, והן נקראו משהו כמו תנחני, באותה משמעות, מנחני ותנחני. בארץ תנחם, בעצתך תנחני. אז עד כאן סקירה קטנה על התופעה של מעבר של שורשים מבניין אחד, בעיקר קל, לבניינים אחרים לאורך תקופת המקרא. טוב, לסיום, כמו שאמרתי, אני רוצה להפנות לספרו של אהרון הורנקול, חוקר מאוניברסיטת קיימברידג' באנגליה, שכתב ספר על עומקה של מסורת הקריאה התברנית למקרא. במילים אחרות, הוא חקר בספר הזה את עתיקותה של מסורת הקריאה של המקרא שאנחנו משתמשים בה היום. הניקוד התברני הוא הניקוד שכל התנחים שלנו מנוקדים בו, והוא משקף מסורת קריאה מסוימת של קהילת ארץ ישראל בעת העתיקה, והוא הקדיש ספר לחקר עתיקותה של המסורת הזאת. ואחת התופעות שהוא חקר, שנפרסת על פני כמה פרקים, היא אותו מעבר שאני דיברתי עליו בהרצאה הזאת
של פעלים מבניין קל לבניינים אחרים לאורך חייה של העברית המקראית. אז כמו שאפשר לראות על המסך, זהו האתר שממנו אפשר להוריד את הספר הזה חינם. הספר הזה נדפס בהוצאה פתוחה, והוא נקרא The Historical Depth of the Tiberian Reading Tradition of Biblical Hebrew. ועכשיו אני ארד לפרק או לפרקים שמדגימים את התופעה או סוקרים את התופעה שאני מדבר עליה. ירדתי למטה ואפשר להוריד כל פרק כקובץ PDF או לקרוא את זה באופן מקוון. ואנחנו רואים שפרקים 10 עד 13 הם הפרקים שעוסקים בשינויי הבניינים, כשכל פרק מוקדש למעבר מקל לבניין מסוים. אנחנו רואים הפעיליזיישן, נפעליזיישן, פיאליזיישן, כן, אלה המעברים שכל פרק כזה סוקר. אז בואו רגע נלך להפעיליזיישן ונבחר לקרוא באופן מקוון. כן, אז אנחנו רואים כאן את הפרק הזה, את ההתחלה שלו, ובואו נרד ונחפש את נחה, שזה השורש שאני סקרתי. הסקירה על השורש נחה מתחילה בעמוד 235 בסעיף 2.1, וכאן אנחנו רואים בדיוק את הסיכום של התפוצה המשלימה שאני הראיתי, רק שכאן התפוצה המשלימה מסוכמת בטבלה. אנחנו רואים את נטיית הסופיות, מה שנקרא suffix conjugation, 8 מקרים קל, 2 מקרים הפעיל, הציווי 4 מקרים קל, 0 מקרים בהפעיל, המקור פעמיים בהפעיל, אבל כמו שאנחנו ראינו, אחד מהם כתוב כאילו הוא קל, ו-prefix conjugation אלה כל הצורות עם אותיות איתן. עכשיו, להשוואה קטנה אני רוצה לטעום משורש אחר שעבר מבניין קל לבניין נפעל, והשורש הוא כשל. אז בשביל השורש הזה אני הולך לפרק אחר, הפרק על המעבר לנפעל. אז העיון בשורש כשל מופיע בעמוד 198, והמצב עם כשל מאוד דומה לנחה. אם אנחנו נחפש כשל בדיקטה, אנחנו נמצא שברוב הספרים של המקרא, השורש הזה מופיע בצורות שאפשר לקרוא אותן או כבניין קל או נפעל, ואז זה נקראות כנפעל, כלומר מתי באותן צורות עם אותיות איתן ייכשל. כשהוא מופיע בזמן עבר, ברוב ספרי המקרא הוא מופיע רק בקל, כשהוא מופיע בבינוני הפועל הוא מופיע כמעט אך ורק בקל, אבל פתאום בספר דניאל אנחנו מוצאים צורת מקור אחת ובהיכשלם, ופעם אחת בספר משלי אנחנו מוצאים את המילה ו' ב' כ' ש' ל' ו' מנוקדת בדיוק כמו לנחותם בתורה בספר שמות, אבל פה לא בהפעיל אלא בנפעל. אז כשאנחנו משווים את כשל לנחה אנחנו מוצאים דבר מאוד דומה, תפוצה משלימה מאוד דומה, צורות שהן חד ערכיות יהיו ברוב המקרא בבניין קל, פתאום בספר דניאל המאוחר ביותר במקרא יש ובהיכשלם בנפעל, אבל פעם אחת במשלי כ"ד י"ז יש המילה ו' ב' כ' ש' ל' ו' שהיא כתובה כאילו היא קל ובחושלו, אבל היא מנוקדת בנפעל ובכשלו,
ללא ה' בדיוק כמו להנחותם בשמות, שכתובה כאילו היא קל, אבל מנוקדת כאילו היא נפעל ללא ה'. זאת אומרת, זאת אותה תופעה בדיוק. והתופעה היא אחת שהיא 2. יש כאן התופעה של המעבר של השורש מבניין קל לבניין אחר בלשון הדיבור. והתופעה השנייה היא שצורות שהיו במקורן בבניין קל, לאחר שהם עברו בלשון הדיבור לבניינים אחרים, התחילו להיקרא מהנוסח הכתוב בבניין החדש שלהם. אז נחה התחיל להיקרא בהפעיל, כשל התחיל להיקרא בנפעל. בדרך כלל זה היה בצורות דו-ערכיות, במיוחד צורות העתיד שהיה אפשר לקרוא אותן בשתי דרכים, ובאופן נדיר זה הגיע לצורות המקור שנקראו בניגוד לכתיב או למרות הכתיב בבניין החדש. עד כאן הסקירה הזאת, תודה רבה ונתראה בהמשך.